אחכה, מתחילים על קו המעגל, כתף שמאל של הבן למרכז, מתחילים ימין, שתיים, צעדת חילוף מהירה, שמאל, שמאל, אפשר להשתמש גם בידיים, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, ויש חצי סיבוב, ימין, שמאל, אחת ושתיים, ואותו דבר ברגל שמאל, שמאל, ימין, שלוש, ארבע, זה קורה פעמיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אותו דבר מההתחלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שמאל, שמאל, שלוש, ארבע, חצי סיבוב, ועוד חצי סיבוב, עכשיו אנחנו נשארים עם פנים למרכז ועושים ימין וצעדת חילוף מהירה, ואז אני נמצא עם הפנים שוב למרכז, ברגל שמאל שלי מוכנה ואני עושה שמאל, ימין, טק, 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 ואני בעצם חוזר שוב למצב שאני שוב חזית למרכז, ואז אני עושה ימין נקודה, שמאל נקודה, סיבוב 2, 3, 4. ושוב זה חוזר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 נקודה, 1 נקודה, סיבוב 2, 3, 4. החלק הבא, שזה בעצם הפזמון, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. אני מסביר שוב את הצד הזה, זה משקל בימין, סיכול וסיכול בשמאל, ואחורה 2, שני צעדים, ופה יש לנו עוד פעם אחורה 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, אני סוגר פה, ואז יש לי סיבוב ב-2, סיבוב 2 החוצה, ועל קו המעגל אני עושה 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, משקל, משקל, והכל מתחיל מההתחלה. כן, מתחילים 1, 2, פה, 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 וכן הלאה. מזמן העבר כבר לא לתפס סתם את ראשינו, כמעט ולא בקרבה. בחלונך עמדתי, פרחים לך כתבתי, והם נבלו בארוגות הזמן. וגם במרחקים היינו מרגישים קשורים, ענף השורש כשהאדמה בוערת. תכתוב שירים למלאכים, אני אשמע אותם שרים, גם בשקט יש צלילים עם הקשיבים. בין יום שרה ועד לגשם הראשון, אחכה לך חזרת מהמלחמה, אחי שלושב משדה הקרב, היינו אגמים בתוך הלהבה. לא תקלף לי קנה סוכר, והגויבות ירמו אל מול הגפן ששתלת בגינה. איך ברחנו בבקרים שכולם היו לומדים, וטבענו באבטיח וצדפים. וסלט פירות מתוק, ולא להפסיק לצחוק, וקסמך עשויים מילי מילי. מכשנולדתי עד יומי האחרון, אחכה לך